איזה חקלאי זקן שלח מכתב לבן שלו שיושב בכלא. הוא כתב לו במכתב, בן שלי, השנה לא נראה לי שאני הולך לשתול את התפוחי האדמה. אני לבד, אני זקן, וקשה לי לחפור את האדמה. אני יודע שאם היית פה היית עוזר לי. הבן כתב לו מכתב בתגובה וכתב, אבא תיזהר לחפור באדמה, שמה אני קברתי את הכסף שגנבתי. השוטרים קראו את המכתב, הלכו למחרת וחפרו את כל האדמה, אבל לא מצאו כלום. למחרת הבן שלח לאבא שלו עוד מכתב וכתב לו, אבא, עשיתי כמיטב יכולתי מאיפה שאני נמצא. עכשיו אתה יכול לשתול את התפוחי האדמה. המסר של הסיפור, אתה יכול לקלוע בן אדם, אבל אתה לא יכול לקלוע את חוכמתו ומחשבותיו. לפעמים החיים סוגרים עלינו בהרגשה, וזה מרגיש שאין פרצה ואין מה לעשות בהרגשה. אבל המוח, דרך המוח תמיד אפשר למצוא דרך, ותמיד יש פתרון.